תלמה ולואי זכה בפרס האפקטים, יש שם אישה נוהגת. זה משפט מקורי שלי. לא מעניין אותי אם מישהו עכשיו יגיד שזה... לא, זה כבר שנים, זה אני שנים, אני המצאתי את זה לפני שנים, זה אני. אנשים גנבו לי את זה חופשי ואני רוצה קרדיט. אני אבא קריר ואני המצאתי את המשפט, תלמה ולואי זכה בפרס האפקטים, יש שם אישה נוהגת, זה אני. והיה עוד משפט שאני המצאתי, היו עוד הרבה אבל שכחתי, נזכרתי בעוד אחד. כשאלוהים יצר את גוף האדם הוא עשה טעות, הוא שם את כל הביצים בסק אחד. זה גם שלי מקורי, אני המצאתי את זה, אני. חבל שאין לזה, לא יודע, אי אפשר לרשום פטנט על משפטים מצחיקים, כי אני המצאתי הרבה דברים. נכון, נכון, תמיד שואלים, זה טרי? זה טרי? ותמיד אומרים כן? מעניין אותי אם אי פעם קרה מצב כזה שמישהו שאל, זה טרי? ואמרו לו לא. אי פעם בהיסטוריה האנושית בכלל, בכל מקום בעולם, אם מישהו שאל, סליחה, זה טרי? ואמרו לו, לא, זה לא טרי. אני לא חושב שזה קרה אי פעם. אני גם לא חושב שקרה אי פעם שהיה תוכנית בישול ומישהו טעה משהו ולא אמר, טעים. או מצוין, מעולה. לא, אף פעם לא היה. ואני לא חושב שיש בן אדם בכלל בעולם שיודע את החוקים של קלאס. אין כזה דבר, זה לא קיים. נכון אומרים לסגור את הבסטה? לא, בוא, סגרנו הבסטה, נכון? אף פעם לא אומרים בוא נפתח את הבסטה, נכון? כאילו, בסטה זה דבר שרק סוגרים כל הזמן, אף אחד לא פותח בסטה. מאיפה מגיעים הבסטות האלה? זה אמור להיכחד כבר. אני לא רוצה לקנות חלוק. אני רוצה שיהיה לי חלוק. פעולת הרכישה אינה חלק מהפנטזיה. נכון, יש את הביטוי הזה, והדרת פני זקן? מאיפה אני אמור להשיג מהדר עכשיו?